והגדת לבנך, המצווה האולטימטיבית של האב היהודי ללמד את הבן שלו תורה, היא אף פעם לא. הנה הספר, תכניס את הראש לספר, ואתה לא צריך להחזיר אותם בתשובה, אתה רק צריך לא להרוס, ולא לקלקל, ולא להפריע. כאילו, הדבר הראשון שחשוב זה אם אתה בן אדם טוב והגון. זאת אומרת, הערכים של הדת שאני מאמינה בהם, כבד אביך ואת אמך, לא תבגוד, לא תרצח, בלה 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 בלה. אנחנו מכירים את זה. אתם רואים את עצמכם בלי אחיכם? הוא יסתכל לי בעיניים, אני אסתכל בעיניים, ואנחנו נגיד, בואו נלך ביחד לעתיד משותף, והוא סומך עליי ואני סומך עליו, שזה היום אין לנו. וואלה, אולי זה הפתרון לכל הבעיות שלנו, אולי אנחנו צריכים באמת לעשות איזושהי הפרדה, ולהבין כאילו, אוקיי, אנחנו לא יכולים להסתדר ביחד. יש פה הזדמנות, ושהיא גם חובה קדושה כנראה, לעשות בירור אמיתי. ולכן אני אומר, זה בעיניי... אני חייבת להגיד שאתה נשמע מאוד מאוד אופטימי. שלום, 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 מאזינים יקרים וצופים יקרים למי שפה מהיוטיוב. שלום, שלום. מה מצב שירל? מצוין יאיר, מה איתך? לא לדלג על ההקדמה הקלאסית שלנו. אנחנו לא נדלג. שלום שירל. אנחנו פה בפרק מספר, לא יודעת כמה, של הפודקאסט שלנו בין ירושלים לתל אביב. מדברים על עניינים שקשורים בין דתיים לחילונים לאור הוויכוחים והדיונים שיש פה במדינה בשנים האחרונות. משברון קטן. וזה חולף, כבר זה חולף. בחודשים האחרונים. וכמו שאומרים, ברוך השם, יש הרבה נושאים לדבר עליהם בתחום הזה. נכון. אנחנו כאן באולפני אלמנטס, ותודה רבה לאבשלום שעושה לנו את ההפקה המדהימה. אנחנו נצלול ישר לתוכן. והאמת שאתה יודע, אנחנו כבר הרבה זמן מנסים להבין מה יהיה הפרק הזה, ועל מה נדבר וכו'. מה עוד נשאר, כאילו? כבר כיסינו הכל בעצם. ואני יודעת שיש עכשיו איזושהי מגמה, קורה עכשיו משהו של, יש עכשיו איזה, אפשר לקרוא לזה סוג של תנועה, שקורית בעצם להיפרדות עם ישראל ולמדינת ישראל, בעצם לשתי ישויות שונות, אחת חילונית, אחת דתית, חרדית וכו'. שממלכת ישראל, ממלכת יהודה, אתה יודע, ממש חוזרים למקרא. כל כך טוב בפעם הקודמת. ואני התחלתי לראות, ובאמת, אני רואה יותר ויותר אנשים בפיד שלי מדברים על התנועה הזאת, זה נקרא תנועת ההיפרדות, והתחלתי לראות ולנסות להבין מה קורה שם. ווואלה, אני חייבת להגיד לך, יאיר, אני מסתכלת על זה, ואני אומרת, אולי יש פה משהו. זאת אומרת, למה, כאילו, הם מדברים על זה שבעצם היפרדו למדינה חילונית, למדינה דתית, כשבעצם כל מה שקשור לחוץ יהיה תחת אותה ישות, ובעצם כל ענייני הפנים יהיו בנפרד. ואז אני אומרת, וואלה, אולי זה הפתרון למה שיש לנו פה. אולי אנחנו צריכים באמת לעשות איזשהו הפרד ומשול, ולהגיד, וואלה, אני רוצה לחיות בצורה כזאת, אני רוצה להתחתן עם מי שבא לי, איך שבא לי, מתי שבא לי, בלי רבנות שתקועה לי בווריד. אני רוצה לאכול מה שבא לי, מתי שבא לי, אני רוצה לנסוע בשבת, בלי שכאילו אני אצטרך, כאילו בלי שזה יהיה רק ברכב שלי. אני רוצה להתלבש איך שבא לי, אנחנו כבר רואים כל מיני אמירות ודברים שאני יודעת, זה קיצוני לחלוטין וזה לא מייצג, אני רוצה להאמין לפחות שזה לא מייצג בשום צורה את האוכלוסייה הדתית והדתית חרדית וכולי פה בארץ, אבל זה מתחיל, זה ניצנים, וזה באמת, דיברנו על זה כבר בפרקים הקודמים, שיש באמת חשש מאוד מאוד גדול של נשים שאומרות, פתאום יחליטו עם מה ללבוש, איך ללבוש וכולי, ואז אני אומרת, וואלה, אולי זה הפתרון לכל הבעיות שלנו, אולי אנחנו צריכים באמת לעשות איזושהי הפרדה, ולהבין כאילו, אוקיי, אנחנו לא יכולים להסתדר ביחד, זה כמו שזוג שאומר, טוב, אנחנו עשינו הכל, ובוא, let's call it quits, מה שנקרא. וזהו, ואז אמרתי, טוב, מי יותר טוב מלשאול על הנושא הזה, מאשר אתה, שאתה מייצג פה את החברה הדתית. Yeah.
כן. תראי, אני אגיד לך, אני נתקלתי גם כן בתנועה הזאת, פגשתי דרך אגב, זה קרה במקרה, פגשתי את אחד האנשים שמובילים אותה, בחור צעיר, כריזמטי, מוכשר, שהכרתי גם מלפני קצת, והוא היה נראה לי מוכר, פגשתי אותו באחד האולפנים, שזה היה באולפן של 13, איזו תוכנית בוקר, ואז אני אומר לו, היי, מה אתה עושה כאן? אז הוא אומר לי, כן, הקמנו תנועה חדשה. אמרתי לו, וואי, מגניב, מה? אז הוא אומר לי, כן, תנועת ההיפרדות. הלב שלי ירד באותו רגע מטה, ולא ידעתי מה לעשות, כאילו... אין דרך לתאר את עוצמת הכאב, כי הרי אנחנו מנסים לעשות בדיוק הפוך כל הזמן. אנחנו מנסים להגיד שצריך להיות ביחד. עכשיו, זה כן, את יודעת, יש מושג כזה שחסידות, אז יהודי, בדיוק עכשיו היינו בחי באלול, זה יום ההולדת של החסידות, הבעל שם טוב שהמציא את החסידות, האדמו"ר הזקן שפיתח את חסידות חב"ד והפך אותה לשיטה. חסיד זה מישהו שהוא חי סוד. כל הזמן, כל דבר שקורה לו, כל דבר שפוגש אותו, הוא שואל את עצמו, הרי זה מאלוהים, אז מה הסוד? כאילו, מה אני אמור ללמוד? מה אני אמור להבין? ומה אני אמור להבין אני בא לאולפן כדי לדבר על אחווה, ופוגש בחור כזה צעיר ומרשים מאוד, שמדבר על תנועת ההיפרדות, שכמו שאת אומרת, יש לה מקום במציאות. כלומר, עובדה שאנשים נכנסים, ויש להם דף פייסבוק. מתחילים לסחוף גם, זאת אומרת, זה כבר דף לא קטן, וזה כבר באמת דיבור. אז באמת שאלתי את עצמי את השאלה הזאת, והתשובה שלי מתחלקת לשני חלקים, כמו שבמציאות קרה. החלק הראשון זה שתוך איזה 2.5 דקות הקמנו תנועה, זה היה ב9 באב, אז כאילו ב10 באב כבר הקמנו תנועה שקראו לה תנועת ההתחברות, שבעצם באה ואומרת, קודם כל אנחנו שמים על השולחן פה את האמירה ההפוכה. אי אפשר לצפות ואי אפשר לחשוב שאנחנו נצליח לשרוד או להחזיק מעמד בלי שני הצדדים. למה? אני תכף נרחיב את זה, אבל כאילו זה אמירה, אני אומר, קודם כל בתור אמירה. עכשיו, הדבר השני שהוא יותר מעניין, אחרי שהקמנו, בעצם פתחנו דף פייסבוק, כן, אפשר לחשוב מה זה הקמנו. אבל הקמנו את התנועה, אז התחילו להיכנס פנימה אנשים מתנועת ההיפרדות. וחלק באו לעשות פרובוקציות, וחלק באו להתעניין. וזה גרם לי להיכנס לדף של תנועת ההיפרדות. וזה היה נורא מעניין. הייתי לילה שלם כאילו בדף. וגיליתי שני דברים שמאוד עזרו לי, אני חושב, להבין איפה אנחנו נמצאים עכשיו, ומה צריך להיות הלאה. וגם לענות על השאלה שלך, כאילו, למה? אוקיי. דבר ראשון שגיליתי, זה שאנשים שבאמת רוצים ומדברים באמת על ישראל ויהודה, על בוא ניקח את חיל האוויר ואת ה-F נשים פה ואת ה-35 נשים שם, כאילו בוא נחשוב, הם מעטים מאוד והם קיצוניים. זאת אומרת, זה אנשים הרוב המוחלט לא חושב ככה, זה לא רציונלי, זה לא הגיוני, זה גם במצב, אתה יודע, הביטחוני, אנחנו לא נמצאים פה על שפת הים. יש פה מציאות, וילה בג'ונגל. מורכבת, כן. כן, ברגע שתתחיל לשחק עם זה, כבר עכשיו אנחנו רואים שזה מאוד פוגע בנו. אני שולח מפה את המאזינים, מי שרוצה, הקלטתי לאחרונה 2 פודקאסטים תאומים, אצל תמיר, זה נקרא על המשמעות, ששם בעצם עסקנו בהשלכות האסטרטגיות על הביטחון הלאומי, גם בין השאר של מה שקורה. אבל המצב כרגע הוא מסוכן, אז לבוא ואתה יודע, זה כאילו לנעוץ את הטריז האחרון, זה לבוא ולהגיד, כן, מה חסר לנו עכשיו? חיזבאללה, חמאס, ג'יהאד איסלאמי, פלסטיני, כל היתר, כל המרעין בישין, איראן, בוא נתפצל, יאללה, בוא כאילו, אני אומר... אבל המטרה היא, לפי מה שאני מבינה, זה לא לפצל את עניין החוץ והצבא, לא, זאת אומרת, חוץ וביטחון. רגע, לא, התנועה עצמה גם פרסמה מפה, ולכן אני אומר, החלוקה היא פיזית. עכשיו, אני אומר, אם אני מסיים את המשפט הארוך מאוד הזה, היו באמצע סוגריים, רוב רובם של האנשים שנמצאים שם, 80% מהאנשים בדף הפייסבוק של תנועת ההיפרדות, הם לא מדברים על היפרדות כזאת. הם מדברים על היפרדות כמו שעכשיו את אומרת. זאת אומרת, ופה זה נורא חידד לי והבהיר לי משהו. אני טוען עכשיו שכל מה שקורה מסביב, ואנחנו העדים של מה שקורה בבית הנשיא, והצעות פשרה, ומה בדיוק יהיה, והמהפכה המשפטית, או יודעת, או הרפורמה, כמו שרוב העם קורא לה, זה לא חשוב עכשיו איך קוראים לזה. הוויכוח המשפטי וזה, זה לא הסיפור. וגם לא 1,001 דברים אחרים, כמו, אני יודע מה, נושאים תורניים שהופכים היום לסוג של נפט על התבערה הכללית. סוגיות הליבה שהן באמת מדאיגות ומפחידות ומכעיסות את הקהל שנמצא שם, ובכלל אולי את קהל הליבה
שמוחה היום נגד מה שקורה, ומוחה נגד הממשלה. אלה סוגיות של דת ומדינה, של חרדה קיומית עמוקה, של הרבה אנשים, שנובעת מכל מיני דברים, אפשר לנתח אותה, אבל שהם אומרים בגדול מאוד את מה שאת אומרת. אנחנו לא רוצים שיכפו עלינו דת. כן. ואנחנו לא רוצים שמיעוט, או בקונסטלציה פוליטית, מיעוט חזק פוליטית, או מיעוט שהתחבר לעוד מיעוטים ויצרו רוב, או כל מיני דברים כאלה, יהפוך להיות עכשיו מישהו שאחד כופה עלינו ערכים שהם לא ערכים שלנו, או כופה עלינו דת, ותכף נדבר על הדת בהקשר הזה. 2, משנה את כללי המשחק, זאת אומרת, בג"ץ הוא לא חשוב. אגב, דבר שאנשים לא יודעים זה שבשביל רוב האנשים היום שהם בעד הרפורמה המשפטית, זה בכלל לא הסוגיות האלה. זאת אומרת, עזבי עכשיו מי צודק בוויכוח. הדרך שבה הימין לצורך העניין רואה את בג"ץ ואת מה שהוא רוצה לעשות, זה בכלל לא מה ששמאל מפחד. השמאל דואג לזה. רובו. נכון. לזכויות, לחופש. הימין מדבר על זה שצריך לעשות תיקון עמוק, כי במערכת הזאת יש בה חוסר אמון, כי הוא טוען שהיא נוקטת אידיאולוגיה לא לאומית, או לא יהודית, או אפילו פרו-האויבים שלנו לפעמים. זה ויכוח מאוד גדול. אגב, אנשים שאמרתי להם את זה בשמאל, אמרו, מה אתה מדבר? כאילו, הם ממש לא, הצדדים לא מבינים על מה הם כועסים. הם כועסים. אם אני חוזר שנייה לנושא, אז הרוב שלדעתי, הפרטו, כן, ליבת הכאב וסוגיות הכאב, זה סוגיות של דת ומדינה, ופחד מכפייה דתית, ופחד משינוי כללי המשחק, ובג"ץ נתפס כשומר האחרון של הזכויות שלנו. יבואו עכשיו דוסים, ויכפו עלינו, כמו שעשו בעבר, נגיד, הקטע של השבת, וכל מיני כאלה. וזה עזר לי מאוד, זה מאוד, מאוד סידר לי את הראש הזה. אני מודה היום לתנועת ההיפרדות על הסמינריון המזורז הזה, כי זה גרם לי להבין שתנועת ההתחברות שאני מדבר עליו, שהקמנו, היא לא יכולה להישאר במקום של מה שעשינו, הרי את היית שותפה מלאה על היוזמה של האנשים אחים אנחנו, נכון. שדיברה על סולידריות לשם סולידריות. והרבה פעמים, דרך אגב, אנשים דתיים ואנשים מהמחנה הימני, הם באים ואומרים, אחדות, אחים אנחנו. זה לא מספיק. למה זה לא מספיק? כי אם לא נגעת בפחדים ובסוגיות הליבה שמטרידות את הצד השני, הוא אומר לך, גם הטובים והנחמדים והחביבים שבהם, אומרים לך, אחים ואחדות והפחדים שאת מתארת פה. ואז היפרדות, עכשיו היפרדות. אני חייבת להגיד, הזכרת את אנשים אחים אנחנו, אני הייתי בכמה וכמה, למי שלא יודע, אנשים אחים אנחנו זה איזשהו ארגון שהקמנו מוקדם יותר השנה. לפני חצי שנה, זה נראה כמו 100 שנה. וואו, ממש. מה שעברנו מאז. שבעצם כשהתחיל כל הבלגן, אמרנו, טוב, בוא נעשה משהו יותר, בוא ננסה למצוא למה אחים אנחנו. והתחברנו באמת, והיינו עושים, נגיד, למשל, מעגלי שיח, והיינו עושים כל מיני פעילויות יזומות בכל ההפגנות למיניהם. היו באמת דברים מאוד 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 יפים ומרגשים שם. זה בעצם היה קמפיין מאוד גדול, שבא להזכיר לציבור מכל החלקים, לא לאבד פרופורציות. בדיוק. להבין שבכל מקרה אנחנו פה כדי להישאר כולם וזה, ואז הדברים קצת השתנו והתפזרו, ואני זוכרת שהייתי בחברות שיח, לדוגמה, הייתי במעגלי שיח שארגנו, ואתה יודע, ואתה יושב שם, ויש שם חבר'ה מכל הצדדים, מכל המגזרים, באמת ניסינו לעשות מעגלים מאוד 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 מאוזנים, וככה... מגוונים בדיוק. ואז אתה יושב שם, וכן, ובסוף, אתה יודע, זה מתחיל מאוד מאוד קשה, המון אמוציות והמון כעסים ודברים, ופחדים בעיקר שעולים, וכן מעלים את זה לפני השטח. ואז אתה מסיים את זה במין הרגשה מאוד מאוד אופטימית, אבל באמת, אתה מגיע בסוף, ואז אתה אומר, אוקיי, אבל סיימנו את זה במין הרגשה מאוד מאוד אופטימית, ואני יודעת שיש לי אנשים שאני יכולה לדבר איתם. אבל מצד שני, אני אומרת, אני עדיין משלמת כפול ארנונה יש מציאות. בעיר שלי. בדיוק. כשאני יודעת ששכונות של חבר'ה, זאת אומרת, שכונות עם בעלי אופי חרדי, משלמים הרבה פחות, אם בכלל, בגלל כל מיני הטבות וכאלה. אני יודעת שהם לא עושים צבא. לפחות חלקם הגדול, אולי יש גם השתלבות בצבא. כוח העבודה, מיסים, עניינים וכו'. אז יש השתלבות, בסדר, אני מבינה שיש מאמצים לשלב והכל בסדר. אבל בפועל, מה שקורה זה שהרוב באמת, זה לא, כאילו אני מרגישה שאני
מדברים על אזרח סוג ב', אתה יודע, דיברו מיליון פעם על אזרח סוג ב', אזרח סוג ב'. כל אחד אומר שהוא אזרח סוג ב', ותכלס אף אחד לא אזרח סוג ב', בואו נהיה רגע פרופורציונליים, אף אחד פה לא אזרח סוג ב', אבל בכל אופן אתה מרגיש פתאום, רגע, אבל אני כאילו, אני משלמת יותר למדינה, אני משלמת את זה, ואתה מרגיש שהם פרזיטים, הם לא עושים כלום. כן. הם כאילו, הם פרזיטים, הם על גבי, והם מקבלים מלא תקציבים ודברים והטבות. ואז כאילו, נו, אז מה? אז למה? אני גם לא מרגישה קרובה אליהם בשום לא מספיק בשום קרובה צורה. לערכים שלהם. כן, זאת אומרת, לערכים, להתנהגות, לאורח חיים וכולי. בוא נגיד, בסדר, אנחנו כולנו יהודים, אני מבינה את זה. אני מבינה שיש מצוות, יש דברים, אני מאמינה שיהודי גם, כאילו, הדבר הראשון שחשוב זה אם אתה בן אדם טוב והגון. זאת אומרת, הערכים של הדת שאני מאמינה בהם חד משמעית, זה, בוא נקרא לזה, אפשר להגיד את זה ב10 הדיברות, בסדר? 10 דיברות האלה, הכבוד האדם, כאילו... אנוכי השם, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אוקיי, כבד אביך ואת אמך, לא תבגוד, לא תרצח, בלה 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 בלה, אנחנו מכירים את זה. אז כאילו, אז מבחינת זה, כן, יש לנו core values אולי משותפים, אבל חוץ מזה, כלום ושום דבר. אני אגיד לך מה, דיברנו פה בעבר בפרקים האחרונים על חלק מהדברים האלה. בעצם נכון. דיברנו על זה. אני רוצה להגיד מה אני חושב שצריך לקרות הלאה, מה חייב לקרות כנראה, ונראה איך זה יתפתח. זאת הזדמנות. זאת אומרת, אני לא מאמין, עוד פעם, חסיד, אני לא מאמין שדברים קורים במקרה, ואני לא מאמין שהגענו לעת הזאת סתם. אני כן מפוחד וכן דואג, כמו כולם, אני גם חושב שיש סיבה אמיתית לפחד. ומי שחושב, את יודעת, מי שזונח את כל זה, והוא אומר, קומץ של. נכון? זה לא כולם, זה עזויים, אנרכיסטים, קיצוניים, ובעצם לא מבין שיש משהו יותר עמוק. כן, מכל הכיוונים. אז אני אומר, הדבר הזה הוא פספוס. יש פה הזדמנות, ושהיא גם חובה קדושה כנראה, לעשות בירור אמיתי בתוך עם ישראל. ואני חושב שהבירור הזה, הוא צריך להסתיים במשהו שלא עשו אותו מייסדי המדינה. צריך להגיד שכשבן גוריון הקים את המדינה הזאת, אז כן, הסטטוס קוו המפורסם, הוא לא נחתם בצורה מסודרת ולא סורטט בצורה מסודרת. היה הסכם. בן גוריון הבין... היה הסכם לא רשמי באופן... לא רשמי, אבל חזק. בן גוריון הבין שהעולם התורני הישן עבד. זאת אומרת, בשואה. וכמעט ואין אנשים שהם אנשי תורה ואנשים שמקדישים את חיים שלנו לתורה, היו מאות בודדות. אז זה די מדהים, כאילו, בתוך 70 שנה ומשהו אנחנו הגענו לכמות הרבה יותר גדולה. ואז הוא חתם הסכמים של תורתו אומנותו, שלא צריך להתגייס, כדי שיהיה איזה מוזיאון. בן גוריון התייחס לזה ככה. אבל מאז, זה כמו שזוג צעיר נכנס לבית. ויש לך גישה ממש אופטימית למה שאתה אומר שבן גוריון ככה, לזה הוא התייחס, וזה מה שהוא לא, הוא אמר את זה. הוא אמר את זה. הוא התייחס לזה כמוזיאון. הוא אמר, אני לא רוצה שילך לאיבוד הנושא הזה של התורה. חשוב לי שיהיה. זה דרך אגב היה הכמות. תחשבי מה זה, כאילו, קומץ אנשים. כן, טוב. אבל זה השתנה. עכשיו תראי, מה זה השתנה? זוג נכנס הביתה, לדירה צעירה של זוג צעיר, שזה אתה התחתן. אז יש ביניהם הסכם כזה של סטטוס קוו שנוצר, כאילו איפה אני, איפה את. חוזה לא כתוב. זוגי. אבל הוא יוצא חלק מהשעות, היא נמצאת חלק, לא נפגשים בלילה, יש כאילו, אתה יודעת. נכון. ואז מגיעים 5 ילדים או 6 ילדים. וכמה שנים, כן, במקרה. ועוברות כמה שנים. אבל ההסכם הוא אותו הסכם. זאת אומרת, הוא מגיע הביתה בערב. ולא פתחנו את החוזה, ולא דיברנו על זה. ובינתיים, אתה יודעת, אז חייבים להבין שהסטטוס קוו ההוא של 48 או 47, חייב לעבור לתיקון. לא רלוונטי. נכון. ולכן, מה שאנחנו צריכים לעשות, זה לייצר הסכם חדש. אמנה חברתית חדשה. עכשיו, לפני שאני אסביר למה אנחנו חייבים לעשות את זה ואיך עושים את זה, אני אגיד 2 דברים. הדבר הראשון, זה שאי אפשר לצפות היום, לצערי הרב, מאף אחד לשום דבר. מה הכוונה? הגורמים החזקים, שהם אלה שמעצבים את התודעה שלנו, תקשורת הממוסדת, הפוליטיקה המודרנית, בכלל, בלי קשר לאנשים כאלה ואחרים, כמו שהיא בנויה, והרשתות החברתיות, כולם הם מונעים מרצון לקונפליקט, מהתנגשות,
וזה כמו קרישים שמחפשים טיפת דם, את יודעת, כן, האלגוריתמים האלה שמחפשים בכל הרשת מי מתנגש במי כדי להציף את הדבר הזה. ככה זה בנוי, וזה תופס איזה מקום במוח האדם, מוח האדם מחפש את האקשן. זאת אומרת, אף אחד מהמנגנונים האלה לא בנוי תרבותית או נפשית. כדי לעשות טוב. כדי לעשות ולזהות את שקט. ולמצוא, זה מנגנונים של כוח בסוף. עכשיו, מנגנונים של כוח הם טובים בכוח, בלהשיג כוח, בלכופף, בלהתנגש, כסף גדול, אבל הם לא טובים בדבר המאוד עדין ורך ונדיר שנקרא אמון. הם לא מסוגלים לתת, ואנחנו לא מסוגלים לתת בהם אמון. עכשיו, מה זה הסכמה חברתית? זו סוגיה רכה. היא מאוד גורלית, אנחנו רואים כמה הדבר הזה הוא קיומי. אי אפשר להגיד שזה לא בראש הפריוריטי של הביטחון הלאומי היום. זה מחליף את טיראן, זה הפך להיות סופר קיומי בשבילנו. אבל בסוף זו סוגיה רכה, היא דורשת שאני אשב מול בן אדם, כמו שעשינו אז במעגלי שיח, אין ספור פעמים. הוא יסתכל לי בעיניים, אני אסתכל בעיניים, ואנחנו נגיד, בוא נלך ביחד לעתיד משותף, והוא סומך עליי ואני סומך עליו, שזה היום אין לנו. עכשיו, לכן אני לא סומך על המנגנונים האלה. מה נשאר? הדבר היחיד שנשאר זה העם. זאת אומרת, הציבור עצמו מוכרח לפתח ולגדל מעצמו, באיזושהי קונסטלציה, הסכם מחודש של סטטוס קוו. עכשיו, מה בדיוק יהיה בהסכם, ואיך בדיוק הוא יעשה ויתבצע טכנית, כי איך את לוקחת המון אנשים וגורמת להם... בדיוק, מה, אנחנו לא ביוון העתיקה שעושים אספת עם. קודם כל, יכול להיות שכן. זאת אומרת, יכול להיות שהמושג אספת עם זה מושג שאת תשמעי אותו עכשיו הרבה. כי מה שאני אומר, הרבה אנשים מבינים את זה. גם ארגונים, גם קבוצות, גם אנשים, את יודעת, מדברים על זה. אגב, זה בעיניי בדיוק ה-DNA של התחברות, כי הוא הפוך היפרדות באה ואומרת, יאללה, לך, כמו שאת אומרת, גירושין, תסתדרי, תני לי, ההורים שלי הם התגרשו השנה, אז אני יודע כמה זה כואב. אגב, את יודעת מה? סצנה מתוך הגירושים. לא יודע אם הם בעצמם יודעים את זה. במקום שבו גדלתי, היה חדר טלוויזיה, די גדול, שבו מצד ימין ספריית קודש ענקית, עם גמרות כאלה מאובקות, ומלא ספרי קודש תורניים, אבל לא ספרייה של קודש בקטנה. heavy duty stuff. אוקיי. וממול הטלוויזיה, ומעליה ספריית חול מטורפת של אמא שלי. הבנתי. כל כאילו העם אתה אומר עובד. את כל הניגוד. ואז עמדתי שם, ובגירושין, ופה אני אומר לשני הצדדים. הייתי אמא צריך שלי לקחה לבחור? את כל, לא, אמא שלי לקחה את כל הספרי חול. עמדתי שם, אני כבר בן 40, אז לא בוחרים בגיל שלי כל כך, כאילו קצת. עמדתי שם וראיתי את כל הספרי קודש, וכל הצד של החול היה ריק. ואז זה היה קורע, כי הבנתי שחצי מבית הגידול שלי הלך. עכשיו, אם אני לוקח את המשל הזה, שראיתי אותו בעיניי השנה, ואני עוד פעם אמרתי לך, שום דבר הוא לא במקרה. אתם רואים את עצמכם בלי אחיכם? ואת יודעת מה הפספוס האדיר פה? את יודעת מה הפספוס האדיר? שאנחנו כולנו מפספסים? שזה לכתחילה, זאת אומרת, אני צריך את החבר'ה בתל אביב. לא כי אני נחמד, ולא כי אני רוצה שהם יחזרו בתשובה. כי יש בהם איכויות ויופי, וניצוץ אלוקי וקדושה מיוחדת, ששם יש. הרב קוק, הזכרנו אותו בסרט שעשינו ביחד על 3 מחנות. נכון. יש מחנה של לאומיות, מחנה של קודש ומחנה של ליברליות. אנחנו צריכים, עם ישראל זקוק לזה. הוא זקוק לליברליות. ואת חושבת שהחבר'ה בתל אביב לא זקוקים לחבר'ה ביהודה? so called, שהם לא זקוקים לקודש ולמסורת ולמורשת וללאומיות ולכל הדברים האלה? אנחנו זקוקים אחד לשני מהותית. נכון, לא קל, אבל הפכים נמשכים, ואנחנו מייצרים פה המון דברים יפים. ואני אומר עכשיו גם לאנשים הדתיים ששומעים אותנו עכשיו. אמרתי את זה לרב גדול השבוע. והגדת לבנך, המצווה האולטימטיבית של האב היהודי ללמד את הבן שלו תורה, היא אף פעם לא. הנה הספר, תכניס את הראש לספר, תלמד, תקרא. כל העניין זה לגרום לו לרצות לפתוח את הספר. האנשים שגרים בתל אביב הם לא פחות יהודים ולא פחות מחוברים לקדוש ברוך הוא. ואתה לא צריך להחזיר אותם בתשובה. יש להם, אתה רק צריך לא להרוס, ולא לקלקל, ולא להפריע. תן להם לחיות את חייהם, הם יהודים, הכל בסדר, אל תיגע, אל תתערב. ואני חושב שזה חלק, זה מרכיב מאוד מרכזי באמנה הזאת. האמנה צריכה, והיא חדשה, היא צריכה לאפשר לאנשים לחיות את חייהם, ולהתערב כמה שפחות, והדת המקום שלה בהתערבות בחיים של אנשים שהם לא רוצים עליהם את הדת, הוא צריך להיות מינימלי. יש מקומות שאין ברירה, אפשר לדבר עליהם. מינימלי, 2 מקומות, אבל, וגם שם, בעיקר הנושא של סוגיית מי הוא יהודי, זאת אומרת גרות. אוקיי. ואז דרך אגב, הפתרון שלי זה שגם מישהו לא יהודי
הוא לא יקרא יהודי לעולם, כי יש הלכה יהודית, ואחרת אנחנו באמת עושים משהו שזה, אבל הוא כן יכול לקבל את כל הזכויות האזרחיות הרלוונטיות, כלומר, הוא יחיה חיים שווים לחלוטין, הוא לא ירגיש את זה. אבל ההגדרה היא לא תשתנה. היום יש אחדות בין ההגדרה האזרחית ממשלתית לבין ההגדרה של התורה. כן? חיברו ביניהם. האזרח הוא יהודי. לא, צריך לעשות איזושהי הפרדה בין הדברים ולתת לאנשים את הזכויות. וזה גם הפתרון בעיניי לסוגיה של חתונה. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו הלכתית שאנשים לא יתחתנו כדת או יתגרשו כדת משה וישראל. כי אז יש לנו המון בעיות הלכתיות שסופם לא יהיה עם יהודי. כלומר, לצורך העניין, אנשים שהם לא יהודים יתחתנו עם כן יהודים, או כל מיני בעיות ממזרות, מיליון דברים. עכשיו, פה גם הפתרון הוא אותו פתרון בעיניי. אדם יכול למצוא את בחירת ליבו ולהיות ביחד איתם ולבנות בית. אפשר לקרוא לזה נישואים אזרחיים. יש להם את כל הזכויות של נישואים, שיקבלו הכל מבחינתי. מגיע להם, הם לא שונים ממני בשום דבר. אוקיי. הם לא יתחתנו כדת משה וישראל, כי זה לא כדת משה וישראל, זה כמו שהם לא, אין בעיה, בסדר. השאלה היא כאילו, אתה יודע, אתה אומר, כן, הם התחתנו נישואים אזרחיים, בסדר, זה מה שרוצים אבל, זה מה שהחבר'ה החילונים, זה מה שהם רוצים, הם רוצים שזה לא יהיה תחת המשקולת הזאת של הרבנות. נכון, והם צודקים. אני חסיד בהקשר הזה של הרב סולובייצ'יק, שכתב שאתה לא יכול לכפות דת בחקיקה. הוא כתב את זה לפני הרבה שנים, בשנת 67, למעשה הוא לא כתב, הוא התראיין אצל, נראה לי שהזכרנו את זה פה בפודקאסט, אצל גאולה כהן, סליחה, והיא אמרה, היא שאלה אותו על זה, והוא אמר, אתה לא יכול לכפות אנשים בדת, ואם אתה תבנה רבנות, או מוסדות דת ממשלתיים, הם מצד אחד יהיו מפוארים, יקבלו תקציבים, וזה כאילו מאדיר את הדת. מצד שני, תבוא חקיקה בדור שני ודור שלישי של אנשים שלא רוצים את זה, ויבטלו את זה. וזה בדיוק מה שקורה עכשיו. אם אנשים לא רוצים, עכשיו יותר מזה, אני אגיד לך יותר מזה, אני טוען שאם לא נכפה על אנשים ולא נגרום להם עכשיו... אתה טוען שהם יחזרו לבד. אני לא טוען, אני יודע. שהם יבואו לבד. ככה אני הייתי, ככה הילד שלי למד לבר מצווה שלו לבד. וזה הדבר הכי נפלא בעולם. והיום הוא מתפלל לבד, כי אני לא משגע אותו. וכשאותי ניסו לשגע ואמרו לי, תתפלל, תלמד. כן, ברור, אתה הלכת... הישראלים לא אוהבים שמנסים להגיד להם מה לעשות. והם הכי שונאים שמישהו משחק את אלוהים. אני לא אלוהים. עכשיו, את שואלת, אני נכנסתי לתנועת ההיפרדות וכתבתי פוסט, והיו הרבה תגובות, כתבתי להם, אתם בעד שוויון בנטל? גם אני בעד שוויון בנטל, אני עושה 100 ימי מילואים בשנה, והייתי ביחידה מיוחדת, ואני משקיע המון בעולמות האלה. אתם בעד תחבורה ציבורית בשבת? אני גם. וואלה, לא אכפת לי. לא, תעשו מה שאתם רוצים. אתם בעד זה, אתם בעד זה. אז על מה נלך לרבנות? על מה ניפרד? על מה נעשה היפרדות? צריך לבנות סטטוס. אבל אתה לא חושב שאתה קצת מיעוט? אני חושב בהגדרה הזאת? התשובה שלי היא כזאת. רוב הדתיים לא באמת מעניין אותם במובן הזה של איך... תראי, בוא ניקח את זה למקום הזה. יש היום... עזבי, יש חילול שבת בתל אביב היום? בטח. נכון. אז מה שכואב, מה שצריך לכאוב לך כאדם דתי, או כרב גדול, זה איך אנשים מחללים את השבת. פעם יהודים היו בוכים על הדבר הזה. ההפגנות הראשונות נגד השבת היו על בסיס כאב. באו חרדים שכאב להם ואמרו, יהודים, איך אתם מחללים את השבת? השבת היא קדושה, איך אתם לא מבינים את זה? והיו בוכים. את זה אני מבין. אני חושב שזה דבר גדול. האחווה הזאת מביאה אותך לכאב. אבל אם אנשים בוחרים והם לא יודעים והם נמצאים הרבה אחרי, מציאות שבה השבת, אני לא יודע, גם חלק תינוקות שנשבו במובן הזה שהם לא מכירים. ואז הם בוחרים לחיות את חייהם בצורה מסוימת. וככה הם חיים, וככה האזור. אתה עכשיו תבוא מאיפה שאתה נמצא, ותגיד, לא, פה לא תיסעו בשבת. מי אתה? זאת אומרת, אתה גורם הפוך. אתה גורם להם הפוך, אתה תחלל את השבת, כי אתה תגרום לאנשים לשנוא את הדת. ואנחנו רואים את הדברים היום. מה שכואב לי זה שאנשים הם שונאים את היהדות. היהדות היא תמיד הייתה חכמה, היא הייתה אסטרטגית, היא אמרה, חינוך, הוא יחזור הילד, הוא הולך עכשיו, חכה לו, הוא יהודי, אלוהים נמצא בליבו, הוא ישמור שבת בצורה מסוימת. היינו בהודו, בניו זילנד, בכל מקומות, בטיולים אחרי צבא. אתה רואה אנשים שסיימו צבא, אין להם קשר, אין להם שום מראה דתי. פתאום מגיע השבת, בקצה העולם. הוא מחפש בית חב"ד. כן, לקידוש. מה כן, למה? כי הוא צריך משהו. או שהיינו בלבנון עם קיבוצניקים, במלחמת לבנון השנייה. מגיע יום שישי, אתה בתוך כפר, יורים טילים בחוץ. קיבוצניקים אומרים, יש פה משהו, נרות שבת, בוא נעשה. זה בא מהם. כי כולנו יהודים, אסור לגעת בזה. אני חושבת שזה יותר עניין של אולי
לפעמים אולי זה משהו של יותר רוחניות. אני לא יודעת אם זה יהדות, אתה יודע, סליחה, מה זה נוצרים יהדות? יכולים להגיד... אם לא רוחניות. נוצרים יכולים להגיד זה נצרות, ומוסלמים יכולים להגיד זה האסלאם. משהו רוחני, כאילו קצת מעבר, כדי להבין שאנחנו באמת לא... יש פה משהו יותר גדול מאיתנו, וכל אחד מאמין במה שהוא רוצה וזה. אני פשוט חוששת שממקום של חיה ותן לחיות, זה הפך להיות כאילו מין... עכשיו לא, אנחנו אני במלחמה. אגיד. בתוך מלחמה כולם מתבצרים. ועכשיו תראי שכל דבר קטן, הוא יהיה גם נתפס טירוף. כנשק בשני הצדדים. עכשיו אנחנו נבחן, נעשה פיילוט של מעיינות. פתיחה בנפרד של מעיינות. עכשיו. היה בלגן. למה זה חשוב עכשיו? נכון, אני מסכימה איתך זה לחלוטין. נתפס כמו תחמושת. אני מסכימה איתך לחלוטין, זה נתפס עוד כאיזה. זה כוח. אני חושבת שאנחנו כבר ממש לקראת סיום, אוקיי, וחשוב לי כשאנחנו נעשה כזה סיכום קצר, אז אתה רוצה לסכם רגע מה... אני רוצה לדבר על התנועה שלנו כמה רגעים. יש לנו תנועה חדשה שנקראת תנועת ההתחברות, כל אחד יכול לחפש אותה ולמצוא אותה בפייסבוק. הרעיון שלנו, בגלל שיש מיליון תנועות כמונו, והבנו את זה מהר מאוד, זה לא להמציא שום דבר חדש, ולמעשה אנחנו לא ממש תנועה, אנחנו יותר כמו זרם, מובמנט כזה, שבא ואומר, מטרתנו היא לחבר ולאגם, ולעשות מסאז' בגב של, ולהגיש קפה או סודה קר לאותם ארגונים, קבוצות ומובילים של הרעיון של אמנה חברתית. כל מי שעוסק בזה... זאת אומרת, אתם מחפשים את כל מי שעסק או עסק נכון. בנושא הזה של להקים איזושהי אמנה חברתית. ויש גופים ואנשים מאוד רציניים שעוסקים בזה. כן. להושיב אותם ביחד, לייצר את הקהל בשבילם. ואיך אתם מייצרים את הלגיטימציה, בוא נגיד, הממשלתית, לצורך העניין, המדינית? אז יש 3 שלבים. השלב הראשון זה לבנות את הפלטפורמה, שהיא בעצמה יש לה 2 שלבים. הגרעין שעשוי מאותם מנהיגים ומובילים של הקבוצות, ותמיכה ככל שתהיה יותר גדולה, ככה זה יהיה יותר רובוסטי. צריך איזה 100,000 איש, רק, את יודעת, לא יכול להיות שלהיפרדות יש 40,000, ולנו יהיה פחות. צריכים 100,000 איש שלפחות יגידו, אנחנו רוצים אמנה חברתית. היום הרבה ארגונים כאלה, אין להם קהל. כן. צריך לייצר לזה את הקהל ולגרום לקהל להבין שזו הדרך, ורק כך אפשר, וזה מה שצריך גם לעשות עכשיו. והשלב השני, אחרי שבנינו את המנגנון הזה, זה לעסוק, סליחה, אני מרסק פה, מרסק. השלב השני זה לעסוק. השלב השני זה לעסוק בתוכן, כמה נקודות של כאב, לדעתי לא צריך אפילו ללכת על חוקה היסטורית. שוויון בנטל, יש פתרונות לזה. דרך אגב, אנשים חכמים וגדולים ממני כבר דיברו על פתרונות, כמו למשל, מגוון עצום של אפשרויות לתרומה למדינה, שהם לא דווקא צבא. מיליון דברים, אבל הם כן שווה ערך. משירות לאומי. מיליון דברים. דברים שדרך אגב כל אחד יגיד, וואלה, נכון, הגיוני. כבאות, זקה כבר קיים, ידידים, אפשר לעשות כל מיני מנגנונים. נכון. מיליון דברים. ואז הבן אדם אומר, יש לי תו כחול, so called, שירתתי. אותו זמן. או שווה ערך. כן, זאת אומרת, אין פה השתמטות, כולם זה. וכנ"ל לגבי כל יתר הדברים, מיסים וכולי. אגב, באמריקה יש חרדים, כמו שיש מיליון אוכלוסיות אחרות. חושבת שמישהו מקל עליהם בסוגיות המיסים? נכון, להפך, הם גם בדרך כלל משלמים הון על... הם צריכים לשלם רק בשביל זה. רק בשביל אף אחד לא... דרך אגב, יש מושג בהלכה שנקרא נקי תהיה, שלא יחשדו בך אפילו. אתה משלם שלא יחשדו, אפילו אם אתה לא צריך לשלם, אתה משלם כדי שלא יגידו עליך. כן. זה חשוב. ואז השלב השלישי, אחרי שבנינו את התוכן הזה, ואני אומר לך שזה לא מורכב, השלב הראשון הוא הכי קשה. השלב השני של התוכן הוא יחסית, בסדר, יש מנגנונים כאלה, אנחנו נדע מה לעשות עם התוכן. השלב השלישי זה לדחוף את זה למעלה לפוליטיקאים, וגם פה זה לא קשה. ולמה זה לא קשה? כי כשיש כמות גדולה של אנשים עם רעיון מסדר, ופה יש רעיון מסדר, אמנה. אז הפוליטיקאים הם מחפשים היום, הרי למה הפוליטיקאי כזאת? לא בגלל שהיא רשעה, אלא בגלל שהיא מאוד מגזרית והיא סקטורית ומחפשת הישגים. זה נותן לה הישג, והיא לא יכולה להישאר אדישה לכמות גדולה של אנשים שבאים ואומרים, זה מה שאנחנו רוצים. כמות גדולה של אנשים, זה כוח פוליטי. ולכן אני אומר, זה בעיניי... אני חייבת להגיד שאתה נשמע מאוד מאוד אופטימי. אני לא אופטימי, אני מעשי. אתה מאוד, כאילו... הלוואי. אני באמת, אני אומרת... אם היית מצטרפת, שרל, ולא כל הזמן אומרת לי, די, אני כוח לשטויות שלך. אז היית רואה שכבר יש דברים, יש התפתחויות. אנחנו הולכים קודם כל לקבוצות הגדולות ביותר, וחלק מהם כבר בפנים. ויש הרבה אנשים שמוכנים גם לתרום כסף לדבר הזה, שזה גם משמח מאוד. וגם, אולי הדבר הכי חשוב, יש פה רעיון מסדר ברור, שזה דבר נורא נצרך בזמן משבר. את יודעת, משבר, כולם כזה בקאוס. יש פה רעיון, יש משהו שאפשר לעשות. ועוד דבר, מה את מציעה? כאילו, אם לא זה, אז מה? על הממשלה אני לא יכול לסמוך. תנועת ההיפרדות זה לא אופציה מבחינתי, אני חושב שכולם הבינו את זה כבר. אז מה עוד? יש לך עוד אפשרות? אני דרך אגב אשמח לשמוע ולקבל הצעות, מה שנקרא מהקהל, או ממך. מה עוד אפשר לעשות חוץ מהקהל.
שהם כן, לא, אני מבינה לגמרי, ובאופן עקרוני אני גם יכולה אולי להסכים מה... אז את איתנו, שיראל? את מתחברת? תלוי. אנחנו נדבר על זה אחרי השידור. סגור. ואתה יודע, תמשיכו כך, כאילו, אין לי מה להגיד, זה עשייה ברוכה, ואני מקווה מאוד שזה יצליח. ואני מאחלת שבאמת נעבור את התקופה הזאת, ונחזור להתעסק בדברים, אתה יודע, יש עוד כמה דברים שקורים בעולם. זה עניינים, איראן, כל הווג'רס. אתה יודע, הפלסטינים. לא, יכול להיות שפוליטית, תראי, אני אגיד לך מה, יכול להיות שפוליטית עכשיו הדברים קצת ירגעו, אני קצת מריח שביבי מנסה להוריד את הדברים, להוריד מהעץ, ככה זו התחושה שלי. לא יודע אם הוא יצליח. זאת אומרת, אני לא הבן אדם להיות פרשן פוליטי, אין לי כוחות לזה. אז אני מריח קצת את זה, אבל אני אגיד לך, זה לא משנה. מקווה. אגב, זה לא משנה. למה זה לא משנה? כי גם אם הוא יצליח, והעסק הזה יירגע, משהו חדש יתעורר. כי הגיע הרגע. זאת לידה פעילה. ולידה פעילה יכולה להיגמר באחד משני מצבים. מצב הטוב, המשמח, זה שאומרים מזל טוב וחובקים תינוק, בעזרת השם בקרוב אצלך, כפרה עלייך, שנה טובה. שאף אחד לא יחשוב פה תורידו דברים. את זה. לא. שאף אחד לא יחשוב פה דברים שזה... והדבר השני, אני לא רוצה להגיד. אוקיי. תנועת ההיפרדות. אני גם לא חושבת ולאן היא שצריך מובילה. להגיד. אז לידה פעילה נגמרת בלידה, ואני חושב שיחסית מעט נדרש היום בשביל לתמוך ברעיון הזה. תכנסו, מה שנקרא, לקבוצה הקרובה לביתכם. אנחנו נשמח אם זה יהיה אצלנו, אבל גם קבוצות אחרות שתומכות ברעיון הזה של אמנה חברתית, בסוף הן עתידות להתלכד. תעשו לייק, תתמכו בדבר הזה, וזה נראה לי מאמץ אזרחי. אגב, אם את שואלת אותי במובן היהודי, אני חושב שזה הזמן. כלומר, לזה נולדנו. זה האתגר הגדול שלנו. טוב, אז כמו ששמעתם, תלכו, תחפשו, תעשו לייק. תעקבו אחרי מה שקורה, אולי זאת תהיה התנועה הגדולה הבאה. אמן. תודה רבה לכם שהקשבתם ושהייתם פה איתנו, אני מקווה מאוד שהתחברתם, הסתקרנתם ונהנתם. תודה רבה לאבשלום אהרוני ולאולפן, לחברת אלמנטס, על האולפן ועל ההפקה המדהימה. תודה לך שיראל. תודה לך יאיר. ואנחנו נתראה בפרק הבא. ריקוד ניצחון. טו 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 טו